הדובר הבא שלנו הוא בני ציפר, שהוא, אני מניחה שרובנו פוגשים את המוסף שלו בכל יום שישי, הוא עורך מוסף תרבות וספרות בהארץ. הוא כתב שלושה רומנים, והספר האחרון הוא סיפורי מסעות שנקרא בינינו הלבנטינים, שיצא בהוצאת עם עובד לפני חודשים אחדים. בני ציפר גם מלמד כתיבה יוצרת ואפילו קורס על הלבנט במכללה האקדמית ספיר. בבקשה. כן, יש פה תלונות על החום, בסדר. אנחנו נכנסים לתחום הלבנט, זה בסדר. אני פשוט, בלי הקדם, מכיוון שכל הדברים שאומר מוקדשים לשביט, אז אני לא אתחיל בברכות לשביט, כי הרי זה, הכל ההרצאה עליו. כך שאין לי תחום מחקר אקדמי שעליו אני מדבר, לא, כך שאני מתחיל ישר בעניין עצמו. נקרא לזה ארבסקות, לאותה הליכה מתפתלת ומזגזגת ומדלגת במכוון בתוך המרחב, שפירושה להגיע מנקודה A לנקודה B, לא בדרך הקצרה והמהירה ביותר, אלא להפך, בדרך הארוכה והאיטית ביותר. נקרא, בשבחי האיטיות, קורא לזה סופר צרפתי עכשווי אחד, ושמו ז'אק רדה, והוא ממשיך סוגה עתיקת יומין. ולטר בנימין ניסה בה את כוחו, והוא טען שהוא איש הכוכב שבתאי, האיטי שבכוכבים. אחריו הסופר הגרמני זבלד, שכתב את ספר המסעות, בין השאר, טבעות שבתאי, ולפני שניהם גיום אפולינר, אותו פלנר בצרפתית משוטט, שקיבל את השראתו מן הבטלנים הרומנטיקאים שעשו את חייהם קודש לשיטוט חסר תכלית, שיטוט האוסף ומתעשר מן הדברים הלא צפויים שמזמנים שולי הדרכים הצדדיות. אני שוב, הכל קשור למסעות, אבל זה תכף נגיע ליעקב שביט כמובן. הסופר הבריטי ברוס צ'אטווין, מסופרי המסעות המרגשים ביותר בעיניי מן המאה ה-20, קרא לזה אנטומיה של אי שקט. זה שם אחד מהספרי רשימותיו, או שם אחר של ספר אחר שלו, What am I doing here? כלומר, אורח חיים של תייר נצחי המסוגל להביא את עצמו להביט על דברים בעיניים תמהות של ילד, כדי להיות מסוגל לשאול את השאלות הבסיסיות ביותר עליהם. והעמדה הבסיסית הזאת של אי שקט מתמיד ושל עמידה מן הצד והסתכלות ביקורתית במתרחש, היא אולי תו ההיכר המובהק ביותר שאני מכיר של יעקב שביט, כשנתקלים בו באירועים חגיגיים שמזמן הגורל לאנשים מן היישוב ומן האקדמיה. פרצוף שנראה קצת כועס, של ילד שסחבו אותו בכוח לביקור אצל הדודה, גם אם האירוע שמדובר בו מיועד לו עצמו. מן סבר פנים האומר כמו, אני לא שייך לזה. כי כמו שלימדנו מורנו צ'אטווין, מי שסובלים מתסמונת המשוטט מוכרחים לומר לעצמם בלי ערב, What am I doing here? כי זאת שיטת העבודה ואורח החיים שלנו. לכאורה זאת קפריזה, לכאורה מיזנטרופיות במינון קצת יותר גבוה מהמקובל, אך המעטים שמכירים את הטקסטים הספרותיים שכתב שביט, ויפתחו למשל נובלה שלו ששמה הקוקייה, שהתפרסמה ב-1977, בספר שמחזיק שתי נובלות, השנייה היא אחים ועל שמה נקרא הספר, יצא בהוצאת הדר, הוצאה שכבר לא קיימת מזמן, שהייתה, שבה פרסמו העברים הצעירים או הכנענים את כתביהם.
יגלו לקראת סוף הנובלה סצנה שנכתבה אז ושיכולה להיחשב אפילו למטרימה של האירוע הזה עצמו שאנחנו נמצאים בו עכשיו. למרות שכבר נקרא פה קטע אחר שמזכיר כזאת מסיבת, אבל זאת מסיבת יום הולדת, לא באקדמיה אלא לקבלן עשיר, שהגיבור דוקטור פוקס וילדו שהוא ילד בעייתי הצטרף אליו בעל כורחו, והם נאלצים להימצא באירוע הזה. פוקס מזיע, יש לו צרבת, אני מצטט, היה לו, אסור היה לי לנגוע בדג המלוח, הוא אומר בליבו, ויוצא להקיא את בני מאב. הסיפור מזכיר קצת את, בנימה שלו, את שלושה ימים וילד של א' ב' יהושע, אבל ביותו ספר על חיי האוניברסיטה, הוא מטרים אולי אפילו את הסרט הזה שעכשיו הוזכר, את הערת שוליים בכמה שנים טובות. אבל שביט עסק בספרות רק למקוטעים ובפיתולים, ניסה ז'אנרים, עזב וחזר. קובץ סיפורים אחר שלו, משלחת ההצלה, שיצא בהוצאת לוין אפשטיין ב-1973, נפתח בסיפור ושמו ספרים, שמעלה על הדעת בעלילתו את ספרו של אליאס קנטי, אוטו דפה, מדובר על מכור לספרים ועל שריפת הספרייה האהובה שלו. וצריך לומר שהרבה, אם לא הרוב המכריע, ממה שכתב שביט בתחום הבדיון, הוא סיפורים על ספרים, או על מלומדים שהספרים הם מרכז עולמם, ומאליו יוצא שרב לו בז'אנר שהיום נכנס לאופנה הפוסט-מודרנית של הפסטיש. כלומר, כתיבה בנוסח או על פי כתיבה אחרת, כתיבה שרואה בציטוט ובפרפרזה של יצירות קודמות, את הדבר העיקרי שראוי לסופר לעשות אותו. שביט פוסט מודרני, אני חש שעוד מעט יזרקו עליי עגבניות רקובות בביצים. אני מנסה להסביר לעצמי מה בעצם המקום שתופס יעקב שביט בתרבות. ואני שואל את עצמי באמת כאדם שמסתכל מהצד, שעורך מוסף תרבות וספרות כבר 20 ומשהו שנה. והדבר הראשון שעולה בדעתי הוא, בהקשר הזה, הוא פתיחת המחזה הידוע פיגמליון של ברנרד שו. הפרופסור לפונטיקה היגינס עומד בפוזיציה של זר ומוזר, ראה פרופסור יעקב שביט באירועים, מה שאמרתי קודם, בפתח בית האופרה, בין הסנובים המהודרים והאצילים המרוששים המעמידים פני עשירים, ורושם בפנקס את מוצא פיה של מוכרת הפרחים הענייה, לייזה דוליטל, הדמות השולית ביותר שבסצנה על מטה השפטות שאיש אינו שם אליה לב חוץ ממנו. היגינס הוא פרופסור אקסצנטרי חסר כל כישורים חברתיים, אבל זה בדיוק מה שמבטיח שיהיה בידו להיות יוצר. הנכונות שלו לרדת אל הטריוויאלי ולהאזין לקולו של הטריוויאלי. לעומת, אגב, במחזה, תלמידו ומתחרה הוא החנף, האופנתי, החובב אירועים סלונים, אותו פרופסור הונגרי לבלשנות, מי שזוכר את המחזה, שמו רוזן אריסטיד קרפתי, המגיח באמצע המחזה ומאבחן ברוב דוגמטיותו, שעל פי מבטאה, נערת הפרחים לשעבר אינה אלא נסיכה טרנסילבנית. מי שזוכר את זה? שכן, וזה עכשיו, זאת תוספת שיש בסרט, אבל לא במחזה, רק הגזע המדיארי היה יכול לברור מבטא אנגלי מושלם כזה. זה כמובן מהסרט, לא במחזה. ברנרד שו מציב כאן, כלומר, מול הדמות הבלתי נעימה, אך האותנטית של היגינס, את הקריקטורה של המלומד שבא למחקרו מצויד בתיאוריות מן המוכן, ובטוח בהן בביטחון מלא. וכאן צריך להכיר מקרוב את יעקב שביט, לפחות דרך שאני מכיר אותו, כדי לדעת איזה עצבים הוא יכול לחטוף בכל פעם שהוא נתקל בתיאוריות מגמתיות וכוללניות מהסוג הזה שפורחות באחרונה כגון בדבר מוצאו המומצא של עם ישראל, או קודם לכן בדבר המצאה, לא יודע, סיפורי שלמה המלך, ובייחוד הוא חוטף עצבים כמדומני מן ההתקבלות הנלהבת ונטולת הספקות של תיאוריות אלה על ידי קהל שאין לו אפשרות בכלל לבדוק את אמיתותן.
אלא שאין לנו ברנרד שו עברי שיציג את בעלי התיאוריות הכוללניות הללו במערומיהם. לפעמים שביט עצמו מקבל עליו את התפקיד ההתאבדותי הזה. כאן ראוי פשוט רק לומר כהערת ביניים שהדמות של הבלשן המגוחך, השרלטן, שבמחזה של ברנרד שו מבוססת כנראה על דמות של בלשן מפורסם אמיתי שהסעיר את הדמיון באותם ימים בתחילת המאה ה-20. זה היה יהודי הונגרי בשם ארמין ומברי, בין המחצית השנייה של יליד המחצית השנייה של המאה ה-19, ששוטט ברחבי האימפריה העותמאנית בתחפושת של דרוויש מחולל, ונודע כמי שקבע בין השאר את התיאוריה שרבים מחזיקים בה עד היום, שההונגרית והטורקית הם שני ענפים של אותה שפה. הוא מי שהרצל שמח עליו שיארגן לו את הפגישה ההיסטורית עם הסולטן, ולבסוף ארגן אותה מישהו אחר. כיום נחשבים ומברי ותורותיו בעיקר קוריוזים, אבל החוכמה היא לזהות אותם ולחשוף אותם כקוריוזים בזמן אמת, ועם זה מעיזים להתמודד רק מעטים, אלה שלא אכפת להם לצאת למשימות אינטלקטואליות הרפתקניות ומסוכנות של הוקעת סלבריטאי אקדמיה, ושוב ראה ערך יעקב שביט. כי אחד מסימני ההיכר של המשוטט התרבותי אינו רק בכך שהוא מוכן תמיד לצאת נגד מה שכולם מחבקים בהרצאה, אלא גם ובעיקר בכך שהוא עצמו מעמיד את החיפוש מעל להסקת המסקנות הפסקנית. החיפוש עומד לפעמים אפילו לפני אובייקט החיפוש, ומבחינה זאת בעיניי הוא תלמיד נעלמן של מי שכתב את טקסט, בעיניי את טקסט התמצית של דת המשוטטים, וזה המשורר היווני קונסטנטינוס קוואפיס. אני לא אקרא את השיר שאליו אני מתכוון, אבל הוא חיבר את השיר הלא נשכח איתקה, שמשוחח עם אודיסאוס החוזר לאיתקה ומנסה להסיט אותו ממטרתו הסופית בלי ערב, בטענה שהדרך לאיתקה היא הדבר החשוב ושאיתקה עצמה הרי רק תירוץ. אחת היצירות היפות שכתב שביט הסופר כאילוסטרציה לרעיון הזה הוא ספר לבני הנאורים בשם מדיין, שיצא בעם עובד ב-1980, ששנתיים אחריו יצא ספרה של שולמית לפיד גאוני שמאוד מזכיר אותו, והוא מספר פרשה היסטורית ידועה למעטים על משלחת בראשות גרמני מומר ושמו פאול פרידמן, שמנסה להתיישב בשנת 1891 בקצה חצי האי סיני, והניסיון נגמר בכישלון חרוץ. הספר נגמר בשאלה מתריסה של עיתונאי ציני שמופנית אל אותו פרידמן לאחר הכישלון מסעו, ועליה, על השאלה הזאת, פרידמן לא עונה, מהסיבה שנזכרה לאל, שהניסיון עצמו היה העיקר ולא ההצלחה או הכישלון שבסוף. אבל אם שואלים אותי באופן אגואיסטי, מהי היצירה המרגשת ביותר, לא אולי לא החשובה מבחינה מחקרית, המרגשת ביותר מבחינתי, שכתב שביט עד כה בסוגת השוטטות, עליי להצביע על רשימה, נקרא לה סיפור מסע, שכתב ביחד עם זוהר, אז ככה שהקרדיט הוא לשניהם, ושהתפרסמה מעל דפי המוסף שלי, תרבות וספרות, בשבעה באוגוסט 2009. זה היה סיפור המסע שלו בהיידלברג בחיפוש אחר פסל אפולו הספציפי שבהשראתו כתב המשורר שאול צ'רניחובסקי את הפואמה מול פסל אפולו, אותה פואמה בעלת רוח ניצ'יאנית שקוראת על התיגר על היהדות ועל רצועות התפילית שלה שאינה אלא כבלים שעוצרים בעד היהודי מלצאת לחופשי. המהלך שנקט שביט ברשימת מסע הזו, וכאן שוב, זה שני השביטים, הוא שמה, לרשימה קוראים צ'רניחובסקי מול פסל אפולו, מציית לחלוטין לעיקרון של הנוודים התרבותיים, כשהמטרה הרשמית של המסע אינה צריכה להיות יותר מתירוץ וחוט עלילתי מקשר, וכמעט ברור שמבחינת התועלת היא לא תהיה שווה את המאמץ והטרחה שבחיפוש. ברור על כן למי שבקיא בכללי הז'אנר
שבסופו של דבר התגלה שפסל אפולו הספציפי שעמד לפני צ'רניחובסקי וכותבו את מול פסל אפולו אינו אלא העתק גבס עלוב של הפסל האמיתי, שהוא האמיתי זה אפולו מבלוודר, שעומד מבויש בקצה של מסדרון באוניברסיטה הישנה של היידלברג. אבל האם זה משנה? בזכותו זכינו למסע יפה, כדברי קוואפיס בשיר שלו איתקה, דרך תחנות שונות בחיי צ'רניחובסקי, הקיימות עדיין כמות שהן או בשמותיהן או שזיכרונן קיים, ושבאמצעות ההתחקות אחריהן מתרעננת פתאום דמותו של המשורר הענקי הזה, הנוכרי במשוררינו, כמו שכותב שביט, שנדחק באחרונה מהזיכרון הקולקטיבי הישראלי והוא שם קצת בצד, ביערות שמסביב להיידלברג צמח, כך במאמר, או ברשימה, השיר נוקטורנו שלו, שמתחיל במילים קצתי בקריה ועל ההרה. ושביט וזוהר יתרו את מקום העבודה של המלצרית הנאווה מדיסלברג, מהשיר בשם הזה, ברובע הווילות נוינהיים שבעיר. ולא אכפת לו, אגב, לא אכפת להם, לתת את הקרדיט למי שסייר לפניהם בתחנות חייו של צ'רניחובסקי בהיידלברג, וזה לחוקר הספרות חיים שוהם, כי המשוטט אף פעם אינו מקורי, הוא תמיד חוזר על עקבותיהם של אחרים שהיו בדרך לפניו. ולכאורה זאת קצת תרחנות מייגעת להתעקש לברר המסעדה הספציפית ששינתה את שמה מאז, היא אכן המסעדה שבה פגש צ'רניחובסקי את המלצרית וכולי וכולי, אבל זה העניין כולו. מה שנראה כתרחנות הוא טקס הפולחן של דת המשוטטים, לחזור שוב ושוב ולברר ולגלות שכך וכך קרה. והסיפור של החיפוש האגבי, שכשלעצמו הוא כבר שולי, בסיפור החיפוש המרכזי יוצר כבר מעין לולאה שהיא רק חוליה המובילה לפסל אפולו, אבל גם מרכז עלילה אחרת לעצמה, לולאה מלאה בפרטים ופרטי פרטים, כמו איתורים של שטיח מזרחי. נקרא לזה חוכמת הפיתול. ולכאורה אותה רשימה היא טיול בסגנון של In the Footsteps of, כמו שיש In the Footsteps of רוברט פרוסט, מסלולי טיולים של סופרים, אבל למעשה ההפך הגמור מאותם סיורים מודרכים בעקבות סופרים יש לנו כאן, או כמו אלה שיש למשל בנווה צדק או בירושלים בעקבות עגנון וכו'. המסר כאן איננו הנה ראו איך הספרות קרובה לחיים, אלא הפוך מזה, ראו איזה דבר נפלא הוא הדמיון היוצר שלוקח לו כתירוץ פרטים מהמציאות אבל מעביר אותם טרנספורמציה, כך ששוב אין שום חשיבות מה היה הדבר הקונקרטי שביסוד היצירה. כי זה, גם זה, הוא חלק משליחותו של המשוטט, לנהוג קצת כמו אברהם בן יצחק בשירו אשרי הזורעים ולא יקצורו, כי הרחיקו נדוד, לזרוע הערות שוליים אינטלקטואליות, לעורר סקרנות ולהסתפק בזה. המסר הסמוי, הזרוע בטקסט הזה של שביט, הוא השבח לנוכריות, הנוכריות של צ'רניחובסקי בספרות העברית, אך גם הזרות שלו, של צ'רניחובסקי בהיידלברג, שמתכתבת עם הזרות והנוכריות באיזשהו מקום של הכותב או הכותבים, שיעקב שביט, האוהב בצ'רניחובסקי את מה שיש לו במינון מסוים בעצמו. וכאן נכנס לתמונה עוד אלמנט לכאורה מנוגד, שבלעדיו המשוטט האינטלקטואלי אינו ראוי להיקרא משוטט אינטלקטואלי. אני קורא לאלמנט הזה להיות שם אף על פי שזה מיותר לגמרי מבחינה אינטלקטואלית. אך כדי להסביר זאת צריך להתוות עוד לולאה, עוד לולאונת, בחוט המנחה של הדברים שלי, ולהזכיר ספרון צרפתי קטן ושמו המסע מסביב לחדרי, של סופר בין ראשית המאה ה-19, גזוויה דה מטר, עם אס כותבים את זה, אבל קוראים בתים מטר, שמספר ביכולתו של מי שיש לו דמיון מספיק וספרייה נאותה לנסוע בעולם כולו וליהנות בלי לזוז מהקורסה שלו, שכן העולם החיצוני מהו אם לא ממילא השלכה
של עצמנו עליו. המוטיב הזה של האי חשיבות והמיותרות למעשה של הנסיעה הקונקרטית ושיר הלל לנסיעות הדמיוניות דרך הספרים שבספרייה היה תמיד חלק אינטגרלי, עד כמה שהדבר יכול להישמע פרדוקסלי, מהז'אנר של ספרות המסעות. תמיד קיים הפיתוי הזה להשתקע בציניות ולומר לעצמך שמבחינת ההיגיון המגע עם העולם הממשי וכל הטרחה שכרוכה במגע הזה אינה דבר נחוץ באמת. ובין המופתים של המסעות מסביב לחדר, אני אזכיר רק אחד, ספר שאני תרגמתי, שנקרא להפך, של ז'וריס קארל ויסמאר, סופר בסוף המאה ה-19, שמספר על רוזן דקדנטי, שונא אדם, שמחליט אחרי שנים של הסתגרות בבית, לנסות לנסוע ללונדון מפריז. אבל בדרך מפריז, לתעלת למוש, הוא נזכר ששכח בבית את מברשת השיניים שלו, מה שנותן לו תירוץ לבטל את התוכנית לחזור הבית. אז איפה עומד שביט בספקטרום הזה שבין אוהבי המסעות לשונאי המסעות? ובכן, בדיוק במקום שצריך לעמוד בו המשוטט. וכאן אני מסתמך הן על מה שכתב בתחום הפרוזה הבדיונית, שיש בו יש בה כאמור הרבה סיפורים על אנשים החיים בתוך ספרים, מתוך ספרים, שכל עולמם הוא ספרים, ומה שעולה בגורלם כאשר הם מאבדים את הקשר לחיים, אבל גם על עדות לא כתובה אישית שאני הייתי, ראיתי ממראה עיניי וסתם ביקור אצלו בבית. הוא סיפר לי על ביקור בקתדרלה של שארט במסגרת המחקר שלו שדיברו עליו כבר, שנמצא בעיצומו, על מוטיב החמור והחמור שמנגן בנבל. שביט מצא את פסל חמור שמנגן בנבל שחיפש בין האיתורים של הקתדרלה, אבל לא זה העניין, אלא הסיפור המשני לכאורה שלו, שבעת השיטוט בעיר שארט ראה סטת אבן מסטט העתקים של החמור המנגן וקנה פסלון אחד. ושביט הציג לפניי את הפסלון שמוכיח בדיוק את מה שמחפש המשוטט, את הזליגה הזאת של העבר ההיסטורי הנכבד ושל תולדות האומנות אל מה שהכי עכשווי, תיירותי, האובייקט חסר הערך על בעל על הערך התרבותי. מציאת הפסלון התיירותי השטותי כביכול העניקה פתאום בעיניי נפח למחקר שלא היה בו אלמלא עזב שביט את המסלול הרציני של החוקר המכובד והביט לצדדים אל עולם הטריוויה. ברגע שכזה שבו הציג שביט לפניי את הפסלון שקנה בחנות למזכרות בשארד, אני מאמץ אותו לאח לי, אח במסדר המשוטטים הלא שיטתי כדרך. הייתי יכול להביא עוד ועוד דוגמאות כאלה לאותה התלהבות של שביט לנוכח כישורים תרבותיים על זמניים. הדברים כתובים בספרים ובמאמרים שלו. יורשה לי עוד, אם יש לי זמן, עוד פיתול אחד ודי. אני אומר משהו, יש לי טיפה זמן, על סוגת ספרות הבלשים. שביט הוא מי שהעמיד בספרו הבלש העברי חוזר, הוא העמיד יד לרשיות של ספרות הבלשים העברית, אבל הוא גם כתב בעצמו כידוע ספרות בלשית, והייתי אומר שבתחום הזה בסוגה הזאת של הספרות הבלשית קיימת הזליגה או ההתכתבות החזקה ביותר מן ה פיקשן שלו אל הנון פיקשן שלו, כלומר אל עולם המחקר. כאן הדבר הוא הבולט ביותר, כי הרבה מאוד זיקות מחברות בין הסוגה הבלשית אל סגנון הכתיבה ההיסטורית והמחקרית של שביט, שלובשת תכופות צורה של חידה בלשית הנפטרת אט אט, בדיוק כמו בספר בלשי, והיא שעושה את למשבתם של עמיתים שלא מסוגלים לכתוב בצורה מותחת, היא מאירה עליו הרבה פעמים קנאה. אבל אני מרגיש שאני, עם כל הלולאות האלה, אני מתחמק שוב ושוב מלומר
את אשר על ליבי, כלומר את סיבת האהבה הגדולה שלי למה שמייצג יעקב שביט בעיניי בתרבות שלנו. ובכן, הוא מייצג בעיניי את האיש האומר לא. שביט כתב רומנים, אבל הוא לא סופר של רומנים, אוקיי? הוא לא סופר, הוא לא רואה בעצמו סופר של רומנים. הוא כתב סיפורים קצרים, אבל הוא לא סופר של סיפורים קצרים. הוא כתב לילדים ולבני הנאורים, אבל הוא לא סופר לבני הנאורים. הוא הרבה יותר מזה, ולא רק זה. כלומר, הוא לא משהו מסוים. הוא כתב שירים, אבל אי אפשר להגיד עליו שהוא משורר. הוא גם לא מאלה שניסו בנעוריהם להיות אומנים ואז נרגעו על ספסלי האקדמיה, אצלו פתאום מגיח סיפור, פתאום שיר באמצע הדברים. ואני צריך לומר שצריך הרבה אומץ לב לכך, כי בעולם המסודר והמגירתי שלנו מזלזלים בדרך כלל במי שמתפרסים על תחומים רבים מדי. האנשים האלה מתויגים כלא רציניים, הם מעוררים חשד שמה הם לא נאמנים דיים ליהודם המרכזי, זה שהחברה קבעה שהוא יהודם המרכזי. על כן נדירים כל כך האנשים הלא ממורכזים האלה, ועל כן הם באיזשהו מקום מיעוט נרדף. זה נכון שהרבה פרופסורים מלומדים כותבים, וכשהם מתבקשים לכך, או כשהם מחויבים לעשות את זה מטעמי קולגיאליות, כותבים מאמרים בעיתונות התרבותית הכללית, אבל רק אצל שביט אתה מרגיש שזה לא עיסוק צדדי, אלא חלק מן הליבה, חלק מן האישיות הפנימית שלו, שרוצה לצאת כל הזמן מהכלא של המחויבויות האחרות ולשוטט בעולם של הז'אנרים האחרים. בעיניי, לכן, בכלל לא רלוונטי לשאול אם שביט הוא משורר טוב, כי הרי בעצם טיבו הוא לא משורר או לא רק משורר. ולא רלוונטי לשאול אם שביט הוא סופר טוב, כי גם הוא לא היה מרגיש טוב כמדומני במדים של סופר. ואם הוא היה סופר ילדים טוב ועורך טוב וכו' וכו'. מה שהוא טוב בו באופן אבסולוטי הוא הסירוב להתקבע ולהמשיך לשייט ולשוטט. ולכבוד האישיות הנדירה הזאת של המסרב, הייתי רוצה לקרוא עכשיו שיר של מיודענו קונסטנטינוס קוואפיס, אותו קוואפיס שיתרה באודיסאוס בשיר איתקה לא למהר להגיע למחוז חפצו, ושם השיר הוא באיטלקית איל גרן ריפוטו, כלומר הסירוב הגדול. שיר מאוד קצר בתרגום יורם ברונובסקי. בחיי אנשים מסוימים בא מועד שבו עליהם לומר את הכן או את הלא. מי שהכן מוכן עמו נושא קולו לאלתר ובאומרו צועד בדרך הכבוד והבטחה. מי שסרב אינו מתחרט. אם ישאל שוב, שוב יאמר לא, ואפילו הסירוב, הלא הנכון, שובר אותו לכל חייו. ובתור לנעילה אני אקרא עוד שיר. וזה שיר ששלח אליי השבוע יעקב שביט. לא הוא עצמו, אלא הוא הגיע אליי. וכי גם הביישנות האופיינית לא היא דבר שצריך להגיד אותו. והשיר הזה מספר את היותו בן 68. וקוראי המוסף יוכלו לקרוא אותו מחר על דפי תרבות וספרות. ושם השיר הוא בפשטות 68. ואני אקרא אותו ברשותכם, זה כבר זה, אם יש רשות מהמשורר. כן, לא. 68. ברחוב באה פתאום לקראתי נערה מנעוריי. באה כמראה. 68 טבעות שנים עטפו את נעוריה. ולא היו הציפורים שרוננו בבוקר בעיניה לפני צלצול הפעמון
כשהתיישבה ליד השולחן לפניי. נבעת בציפורני הזיכרון עד זוב דם, רציתי לקלף את טבעות השנים מעליה להשיבה אל הנערה מנעוריי, והיא הביטה לי בי להרף רגע ולא ידעה מי אני, כי לא קלפה את 68 שנותיי. תודה רבה. ועכשיו אני רוצה להזמין את חתן השמחה לומר דברי סיכום.